שבת שלום. תודה. אנחנו הגענו ממושב מתתיהו, מושב חרדי, הגענו לפה לכניסה ללפיד, שבמקרה הוא חילוני, ובאנו פשוט להראות מלא אהבה, להראות שאכפת לנו, שאנחנו אוהבים אתכם. שבת שלום, אוהבים אתכם. יש בפנים מתענבים, נרות, חלות, בוטנים, כל מיני דברים לשבת. שבת שלום, תודה. שבת שלום. אנחנו שכנים ממתתיהו. השבוע עשינו 2,000 חלות. שבת שלום. קיבלתם ערכה? נסיעה טובה. זה הדרך שלנו, כל אחד יש לו את הסיפור שלו בתוך מה שקורה בארץ כרגע. כולנו רוצים להרגיש מחוברים, כולנו רוצים להרגיש מאוחדים. אתם מקסימות. אנחנו פה שכנים שלכם ממתתיהו. אתם מוזמנות.